תנו רבנן, פירשתי מנחה וקבעתי בכלי אחד של עשרוניים, ואיני יודע מה פירשתי. פירוש הדבר, אדם אומר, אני נדרתי להביא כמות של עשרוניים, וגם אמרתי להביא אותם בכלי אחד. ואני לא זוכר, אבל כמה עשרוניים נדרתי. לא זוכר כמה היה הכמות. אומרת המשנה, יביא מנחה של 60 עשרוניים, דברי חכמים. אומרים חכמים, אנחנו הולכים על המקסימום. המקסימום של עשרוניים שאדם יכול להביא, זה 60 עשרון. אז שיביא 60. שיביא 60 בכלי אחד, וזה יוצא ידי חובה. רבי אומר, לא. רבי אומר, זה לא מספיק. אומר רבי, יביא מנחות של עשרוניים, מ-1 עד 60, יביא מ-1 עד 60 עשרוניים, ב-60 כלים, בכל כלי, יביא שיעור אחר. כמות אחרת. אומרת הגמרא, עד איזה סכום הוא יגיע? עד 1830. עד 1830 עשרונים, זה הכמות שהוא מגיע. יפה מאוד. בכלי אחד, מביא עשרון אחד. בכלי שני, מביא שני עשרונים. בכלי שלישי, שלושה, רביעי, ארבע. וכן את זה הדרך. עד שמגיע ל-60. עד שמגיע ל-60. זה התוצאה, התוצאה בעצם הסופית. התוצאה הסופית. הכפולות של כולם. או, למה? הוא למעשה לא יודע, לא שהוא חייב להביא את כל מכלול הדברים שהוא מביא. זה חובה. בדיוק. אז לפחות שאחד מזה יהיה חובה, ועכשיו יבוא בנדבה. עכשיו יבוא בנדבה. זה בערך החשבון, החשבון מה שיוצא. כי אתה עושה לך בעצם, לבד אתה עושה בכל כלי, המינימום שיש בו, הראשון יש בו אחד. עכשיו, מהאחד ומעלה, אז כל כלי, לפחות אחד יש בו. אם אתה מביא 60 כלים, אז כבר הגעת ל-60. נכון? ואם יש לך בכלי הראשון אחד, ובכלי השני שתיים, אז כבר הגעת ל-120. כי בכל הכלים, לפחות יש לך שתיים. עכשיו אתה מגיע לשלישי, אתה מכפיל אותו גם כן, לא כפול 60, אלא כפול 59. נכון? הגעת לרביעי, עושה לו כפול 58. בסך הכל תעשו את כל החשבון, אתם תגיעו בדיוק למספר הזה של 1830. 1830 עשרונים, זה הכמות המרבית שהוא יכול להביא. שהוא צריך להביא, לא שהוא יכול להביא, שהוא צריך להביא. למה? כי אמרנו, אתה מביא בכלי ראשון 1, בכלי השני 2, בכלי השני 3, בכלי הרביעי 4, בכלי החמישי 5, בכלי השישי 6, בכלי השישי 7, כמה הגעת כבר? אתה עושה 2 ועוד 3, ועוד 4, ועוד 5, ועוד 6, ועוד 7. תקביל, בטח. אז הכל בסך הכללי, בסך כלי אתה מגיע לחישוב הזה של 1830 עשרונים שהוא צריך להביא. ממשיכה הגמרא, פירשתי, ואיני יודע מאיזו מהם פירשתי. הוא אומר, אני זוכר שאמרתי להביא סוג של מנחה מסוים, וגם אמרתי כמות מסוימת של עשרונים שאני צריך להביא, ואמרתי את הכל שאני אביא בכלי אחד, אבל אני לא יודע מאיזה סוג מנחה אמרתי. אני יודע שאמרתי מאיזה מנחה ספציפית, לא שסתם אמרתי מנחה, ולא פירשתי את עצמי, פירשתי, רק עכשיו אני לא זוכר. מה פירשתי? איני יודע כמה פירשתי. מה עושה? אומרת, למדנו במשנה, יביא 5 מנחות של 60 עשרונים. 5 כפול 60, כמה זה? 300. 300, שהם 300 דברי חכמים. אומרים חכמים, הוא הבן אדם הזה צריך להביא 300 עשרונים. למה 300 עשרונים? כנגד כל מנחה מהחמשת מנחות, שיכול שזה מה שהוא נדר, צריך להביא 60 עשרונים מהמנחה א', 60 עשרונים במנחה ב', 60 עשרונים במנחה ג', וכן את זה הדרך. אז בסך הכל הוא מביא 300 עשרונים. רבי אומר, יביא 5 מנחות של 60 עשרונים מ-1 עד 60. אז כמה אנחנו, איזה מספר הגענו קודם? 1830. אבל פה אתה אומר לו להביא 1830 כפול 5, יפה מאוד. כמה זה 1830 כפול 5? 9,150, יפה מאוד. 9,150. אז יוצא בסך הכללי שהבן אדם הזה מביא 9,150 עשרונים. זה החשבון. 1,800. כמה זה 3 קילו. כל עשרון 3 קילו. עשינו חשבון כמה. 9,150 קילו, לא קילו, עשרונים, כפול 3 קילו. כפול 3 קילו זה יוצא בסביבות 30, כמעט 30,000. 30,000 קילו. כן, 3 טון. ומה הייתה מפלגל? מה המחלוקת פה? אומרת הגמרא. אמר רב חיסדא, המחלוקת פה, במותר להכניס חולין לעזרה כמפלגל. אומרת, מה יש פה מחלוקת? האם מותר לאדם להכניס חולין לעזרה? מה זאת אומרת? אדם שמביא עכשיו 60 עשרונים,
בכלי אחד. ייתכן הרי שהוא לא חייב את כל השישים. ייתכן והוא חייב פחות. ייתכן והוא חייב רק מנחה מסוג א', לא מסוג ב'. אומרת הגמרא, זה המחלוקת בין תנא קמא לבין, זאת אומרת, בין חכמים ובין רבי. אומרת הגמרא, לפי כולם אתה לא יכול לעשות תנאי, להגיד שהיתר יהיה לך בנדבה, ולערבב לך ביחד חלק נדבה, חלק חובה. רבי סבר, אסור להכניס חולין לעזרה. רבי אומר, הבן אדם הזה לא יכול להביא 60 עשרונים בתוך כלי אחד. למה? ומה הוא יגיד? הוא יגיד, מה שמיותר, שזה יהיה חולין. שזה יהיה חולין. אין דבר כזה. למה? כי אסור להכניס חולין לעזרה. דבר שהוא לא קדוש, אל תכניס אותו בית המקדש כמו בהמה. אם לא הקדשת אותה לפני שאתה מכניס אותה, אסור לך להכניס אותה. אז גם פה, את כל העשרונים הללו, אם הם לא קדושים ב-100%, אתה מסופק. יש לך צד לא קדושים, איך אתה שם את זה בתוך חבילה אחת? לכן אומרת הגמרא, צריך להביא 60 מנחות מ-1 עד 60. וככה, אין לי כאן תערובת של נדר ונדבה באותו כלי. למה? כי מה שאני מחויב, זה ודאי רק כלי אחד מתוך ה-60 כלים. אני לא יודע מה הוא, אבל אני לא מערבב אותו בין היתר. למשל, אני התחייבתי 10 עשרונים, אז 10 עשרונים כולם נמצאים בתוך כלי אחד. האם אני מביא עוד כלי שיש לו גם 11, ועוד כלי שיש לו 12, ועוד כלי שיש לו 20 ו-30? אומרת, מה, היתר מה שאתה מביא בתור נדבה, אין בעיה רבי, כי זה לא חולים. אבל לבוא ולערבב בתוך כלי אחד, שיהיה בו גם נדר וגם נדבה, זה אתה לא יכול לעשות. אז לכן אתה חייב לעשות את כל האופציות האלה. חכמים אומרים לו, מותר להכניס חולים לעזרה. תביא את כל ה-60 עשרונים בתוך כלי אחד ותעשה תנאי. אם הכל נדר, זאת אומרת, כשאני נדרתי אמרתי שיהיה 60, אז הכל נדר. אם זה לא הנדר שלי, לא היה על 60, אז מה שאני נדרתי יהיה מתוך ה-60, זה יהיה לנדר, והיתר יהיה חולין. היתר יהיה חולין, אבל נדבה גם כן אי אפשר לעשות. רבא אומר, דקולה אלמה, אסור להכניס חולין לעזרה. לפי דעת רבא, גם חכמים סוברים שאסור להכניס חולין לעזרה. ואחר במותר לערב חובה בנדבה כמפעל. מחלוקת פה, האם מותר? לא, זה שני דעות, איך להסביר, במה הם נחלקו. אז רבנן סברי, מותר לערב חובה בנדבה, אני יכול באותו כלי לערבב גם חובה וגם נדבה. אז מילה, אני יכול לומר, מה שאני חייב מתוך ה-60 יהיה נדר, מה שאני לא חייב יהיה נדבה. האם זה אותו כלי? כמו שחיים לא אכפתי. אפשר לערבב בנים. רבי סבר לא, אסור לערב חובה בנדבה. כיוון שרבי סבר שאסור לערב חובה בנדבה, לכן אני חייב לקחת 60 כלים בפני עצמם. שאותו כלי שאני חייב להביא, הוא יהיה בפני עצמו. והיתר, שאר הכלים יהיו נדבה. מה זה? זה יותר הגיוני, כי המשנה בהתחלה בפתיח, היא אמרה, אם אדם נדע ולא יודע מה, נשתף להם 60. ואם זה מלאכות, אז זה יצא לנו 300. שלוש עובדה, דבריו כאילו מאשרת, שהביא את הכל. רק האם הם מפרשים ונדבים. בדיוק, את כל הפרטים. אז זה לא צריך לדבר, ונדבים. ונדבים. ביחד, כן. אלא אני צריך להגיד את הכל. גם בעזרה שכתוב לא להכניס נדבה, אין לזה דבר. כן. אלא רק כזה. היא אמרה, אמרה, לרבנן דאמר מותר לערב חובה בנדבה. לפי דעת חכמים שמותר לך להביא באותו כלי, גם חלק מתוך ה-60 עשרונים שאתה חייב להביא, וחלק מתוכם אתה אומר שיהיו נדבה. זאת אומרת, בן אדם שעכשיו נדר נדר, הוא עושה תנאי. אם אני נדרתי פחות מ-60, אז החלק שנדרתי יהיה נדר, והיתר יהיה נדבה. אומרת הגמרא, בעצם מעורב לי פה באותו כלי, שני מנחות, מנחת נדר ומנחת נדבה. לא יודע להצביע לך באיזה חלק יש את הנדר, באיזה חלק יש את הנדבה. אבל אני יודע שבתוך הכלי הזה מעורב נדר ונדבה. שאלת הגמרא, הבאין הם שני קמצים? אומרת הגמרא, אם יש לך פה שני מנחות ואותו כלי, אז אתה צריך פרה מקמוץ. ואם הכל זה אותו סוג קורבן, הכל זה נדר, אולי הוא נדר להביא 60, אז אתה צריך פעם אחת לקמוץ, אז מה אתה עושה? אומרת הגמרא, בקמיץ נדר קמיץ. עושה שתי קמיצות, פעם אחת קמיצה בתור הנדר, שזה החובה, ופעם שנייה בתור הנדבה. זה יהיה מעורב. או, שאלת הגמרא, והכה קמיץ מחובה נדבה, ונדבה החובה, אומרת, ומה, אם הכל מעורב לך בפנים, אז לא שייך להגיד שעכשיו אני קומץ, זה מהחלק של החובה, ומה שאני קומץ שני, הכל מעורב. אם זה היה לך איזה שני חומות בתוך הכלי, אתה יודע, החלק הזה צד ימין זה נדר, הצד השני זה נדבה, בסדר, אתה עושה מצד ימין, מצד שמאל, אבל פה הכל מעורב, איך שייך לפצל בזה? אומרת הגמרא, דתני לבדעת כהן. אומרת הגמרא, אותו הבן אדם שנדר, הוא אומר, אני תולה את העניין של הקמיצה בדעתו של הכהן. דאמר,
כל אחד דמת יעידה דכהן, אשתה חובה ולבסוף נדבה. הוא בא ואומר, כל איפה שהיד של הכהן מגיעה עכשיו, בפעם הראשונה שהוא עושה את הקמיצה, זה יהיה בחלק של הנדר. אומרת הגמרא, והשאר, השאר יהיה נדבה. פירוש הדבר, הוא אומר, אני לא מעוניין שאותו חלק שהכהן לוקח בפעם הראשונה, זה יהיה מחלק של הנדבה. לא, זה אני לא מעוניין להקדיש את זה לנדבה. אני מעוניין שהחיוב יהיה דבר ראשון, ואחר כך נמשיך לשאת. ומה עם השעה 59? שעה 59, זה צריך להכל עם אוכלים, אחרי הקמיצה אוכלים. זה לא משנה אם זה נדבר. לא משנה, תמיד איך על הכל, בדיוק. מצד אחילה לא משנה. שיש בעיה נוספת. אומרת הגמרא, כתורה, איך עימקת? את הקמיצה הרי צריך להקטיר על גבי המזבח. אומרת הגמרא, מה הוא יעשה? ליקטר נדבה ברשע. אם הוא קודם ייקח את הקמיצה של הנדבה, ישים אותה על גבי המזבח. אומרת הגמרא, אתה לא יכול לעשות את זה, למה? דחובה, איך עימקת לו? איך הוא יקטיר את הקומץ של החובה אחר כך? למה אומרת הגמרא, בעיה? דילמה, כולה חובה היא, אומרת הגמרא, על הצד. וכל השישים עשרונים שנמצאים בכלי, כולם נדר, יוצא שכל המנחה היא מנחה של חובה. הקומץ של הנדבה שהוא הכתיר, זה רק חלק מהמנחה של החובה. זה לא הכל. אומרת הגמרא, אם ככה, חסרו להו שיריים. אומרת הגמרא, יוצא שהוא לוקח פה קמיצה, לא, אבל אמרנו שהוא... לא עושה עד הסוף. זה הדבר, אתה גם לחובה. אומרת הגמרא, עכשיו שאתה שם על גבי המזבח, מה אתה עושה? אותו דבר. אחד אחרי השני. כן. אז אומרת הגמרא, אם קודם אני שם את הנדבה, אני לא יכול לשים. למה? כי יכול להיות שיש לי, יכול שהכל זה חובה, ואז זה שאני מפצל בעצם בחובה עצמה. 50% מה... אדם הרי כהן שעושה קמיצה. באופן כללי, עושה קמיצה. יכול אחר כך לשים על גבי המזבח 50%. לא, אחרי זה עוד 50%. הוא עומד פעמיים, פעם אחד. יפה. זאת אומרת, אבל על הצד אומרת הגמרא שהכל זה בעצם נדר. אז כל הקמיצות כולם חובה. אם כל הקמיצות כולם חובה, אז את הכל הוא צריך לשים על המזבח. בבת אחת. וברגע שהוא ישים קודם את הנדבה ואחר כך ישים את החובה, יוצא שמה? שהוא ישם לך על גבי המזבח את המנחה, לא בשלמותה, את הקמיצה של המנחה, לא בשלמותה. ואמר מר, שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, אין מקטיר קומץ עליהם. עומד אמר, אי אפשר להקטיר את הקומץ במצב כזה, אם אתה לא מביא דבר שלם. עומד אמר, מה תעשה? ליקטר חובה ברשע. מה אתה אומר, שקודם נשים לגבי המזבח את החובה, ואחר כך ליקטר דנדבה איך עם הקטר לה? עומד אמר, איפה חובה? ודימה כולה חובה היא, וכל שהוא ממנו לאישים. אבל בל תקטירו, אומרת הגמרא, אין לך אפשרות גם להקטיר באותו מידה. אבל הבעל ממך, צריך לידע את הכהן, כשהכהן צריך לשאול אותו, ואז הוא יודע. כן, הוא יודע, אבל הוא לא יודע להצביע מתוך הכלי איזה חלקים שייכים לזה ואיזה חלקים שייכים לזה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה ברד רבי שמעון בן פזי, באמת הוא לוקח, שם על גבי המזבח את הקמיצה של החובה. קודם הוא שם את הקמיצה של החובה. אומרת מה הבעיה? יש לך איזשהו חשש? יש לך חשש, אומרת הגמרא, שאסור לך עכשיו להקטיר את הנדבה? אומרת הגמרא, דמסיק לו לשום עצים. אומרת הגמרא, הוא אומר שהקמיצה הזו של הנדבה שאני שם אותה על גבי המזבח, הוא עושה תנאי לפני שהוא שם אותה על גבי המזבח. מה התנאי? אם זה חלק שאני צריך להקטיר אותו כי הוא חלק מהמנחה של החובה, אז שיהיה למנחה של חובה. ואם על הצד, וכבר אין לי צורך להקטיר אותו כי כבר יצאתי ידי חובה בקמיצה הראשונה שהקטרתי על גבי המזבח, אז זה יהיה בתור עצי הסקה. חומר בעירה על גבי המזבח, שמים עצים, אז זה יהיה חומר בעירה, במקום לשים עצים, אני שם לך את הקמיצה הזו, כן? יפה. אומרת אמרו, כרבי אליעזר דתניא, רבי אליעזר אומר, כתוב בתורה שאסור לך להקטיר שיריים של הקמיצה, צריך להקטיר את כל הקמיצה, את השיריים אסור. כתוב בפסוק, ואין המזבח לא יעלו לריח ניחוח. לריח ניחוח היא אתה מעלה, אבל אתה מעלה לשום עצים. אם אתה מעלה את זה על גבי המזבח, שיהיה חלק מעצי הסקה, זה מותר, יפה מאוד. אמר לרב אחא, ברד רבא לרב אשי, ודילמא דכולי עלמא, שואלת הגמרא, אולי נגיד שגם רבי וגם חכמים סוברים שמותר לערב חובה בנדבה. מותר באותו כלי שיהיה לך תערובת, גם חלק של נדר וגם חלק של נדבה. ואחא בדרבי אליעזר כמפעל. אומרת הגמרא, נחלקו רבי וחכמים בדברי רבי אליעזר, דרבנן אם כי הוא דרבי אליעזר. חכמים סוברים כמו רבי אליעזר, שמה? שאפשר אחר כך לשים על גבי המזבח ולהגיד מקסימום זה יהיה בשביל עצים. אז גם חכמים אומרים, תביא את כל השישים, תביא את כל השישים, ואתה רק מי יהיה כשיהיה עצים, אחר כך, מה אכפת לי?
ורבי נתן לרבי אליעזר, רבי אומר, לא, צריך 60 כלים, כי אתה לא יכול לערבב לי ביחד. אי אפשר לעשות את התנאי הזה. אמר לי, סלקא דעתך, לרבי מותר לערב חובה בנדבה, ודרבי אליעזר לתלה, אם אתה סובר, אומרת הגמרא, שרבי אומר שאפשר לערבב חובה בנדבה. רק הוא חולק על רבי אליעזר, אז אומרת הגמרא, אז למה רבי אומר לך, אתה צריך להביא כמות של 1830 עשרונים. אומרת הגמרא, אפשר דמי בשיטים בחד מנה, יביא 60 בכלי אחד, וחד בחד מנה, עוד אחד בתוך כלי אחר, ומה גלהו, אומרת הגמרא, הוא יגרום לכך ששני הכלים ייגעו אחד בשני רק, אומרת הגמרא, וככה ברגע שאחד נוגע בשני, יוכל לקמוץ מאחד על השני וקמיץ. אומרת הגמרא, ואם לא כתוב לנו שרבי אומר את זה, סימן שלפי רבי אי אפשר לערב בין חובה לבין נדבה. רבא אמר, רבא רוצה לומר מהלך אחר. אומר רבא, דכולי עלמא מותר לערב חובה בנדבה. זאת אומרת, גם רבי סובר שאפשר לערב חובה בנדבה, כמו דעת חכמים, יפה מאוד. ודכולי עלמא איתו דרבי אליעזר. באמת, גם רבי סובר את רבי אליעזר שאפשר לשים על גבי המזבח שיריים שזה יהיה בשביל עצים. אז מה המחלוקת פה? באחר בפלוגתא דרבי אליעזר בן יעקב ורבנן כמפנגלי. עומד למה נחלקו במחלוקת תנאים של רבי אליעזר בן יעקב וחכמים. מה המחלוקת? דתנן, כתוב במשנה כך, אפילו מנחה של 60 מסרון נותן לה 60 לא. כמו שאמרנו ש60 מסרון זה הכמות המירבית שאפשר להביא בתור אדם פרטי. אומרת הגמרא, לפי הדעת, הדעת התנא הזה, דעת חכמים הללו, כל מסרון אתה צריך להביא איתו לא בשני. סך הכל 60 עשרונים ו-60 לוג שמן. אומרת הגמרא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, אפילו מנחה של 60 עשרון אין לה אלא לוגה. גם יש לך מנחה של 60 עשרון, כמה לוג אתה מביא? אותו כמות. אותו כמות של 10, של 20, של 30, מ-1 עד 60, תמיד לא בכלל. אומרת הגמרא, מאיפה יודע את זה? שנאמר, כתוב בפסוק, למנחה ולוג שמן. למנחה אומרת הגמרא, כל מנחה צריך שיהיה איתה בסך הכל לא קשה. אז רבנן סברי כרבנן, דאמר 60 לוג. חכמים אומרת הגמרא שחלקו על רבי, הם סוברים כמו חכמים שחלקו על רבי אליעזר בן יעקב. לכן מה הם אומרים? הם אומרים תביא 60 עשרונים בתוך כלי אחד. זאת אומרת שאין לך הבדל לפי דעתם בין אם ה-60 עשרון זה מנחה אחת או 60 עשרון זה בשני כלים. תמיד אתה מביא איזה שיעור 60 עשרונים עם 60 לוג שמן, אותו דבר. וכל אחד ואחד עשרון לוגה קשקים. כל עשרון לוקח לוג שמן. זאת אומרת, הכמות של השמן מתחלקת לחובה ולנדבה, לנדבה ולנדבה, ואותו מטה בדיוק. אומרת הגמרא לכם, מה? אתה יכול להביא את ה-60 עשרונים בכלי אחד. רבי סבר, כרבי אליעזר בן יעקב דאמר, אין לה אלא לוגה. זאת אומרת, אתה מביא 60 עשרונים, כמה לוג אתה מביא? סך הכל, לוג אחד שלו. אז אם עכשיו אתה מערבב שתי מנחות, אז כמה לוגים אתה צריך להביא? שני לוגים. עוד פעם. אם יש לנו בתוך ה-60 הללו... אם השתי לוגים. 120... לא, אבל אפילו לא זה. אפילו הבאת 20 עשרונים. לא משנה איזה כמות של מנחה הבאת. הבאת מנחה של 20 עשרונים, לוג אחד. הבאת של 30, לוג אחד. הבאת של 60, לוג אחד. אומרת, אם אני ארצה עכשיו מה לעשות? להגיד שבתוך הכלי הזה של ה-60 עשרונים יש לי שם גם חלק חובה וחלק נדבה, נכון? אם נגיד דבר כזה, יוצא שכמה לוג שמן אני צריך להביא? שתיים. אם אני מחלק את זה לשני מנחות, אומנם זה 60 עשרונים ול-60 אמרנו שאפשר אחד, אבל רק כן, אבל בתנאי שזה אותו מנחה. בתנאי שזה אותו חיוב שקורבן מנחה. כל מנחה, 60 עשרונים. בדיוק. יפה מאוד. אבל אם עכשיו אני מביא קורבן מנחה אחד, ובתוך ה-60 האלה, אני בא ואומר לך 50% יהיה מנחה חובה, ו-50% יהיה מנחה נדבה. כל זה לוג שמן אחד. למה? אבל זה שני מנחות. שני מנחות, זה שני. אז רבי עכשיו שני לוגים. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, ולא ידין מחד המנחה היא, סגילה אחד לא, יכול להיות שזה 60 עשרונים וזה מנחה אחת, ואז הוא בעצם צריך להביא לוג אחד. אולי זה שתי מנחות, ואז צריך שני לוגים. לכן אומרת הגמרא, כדי לא להסתבך עם זה, מה אני עושה, אומרת הגמרא, צריך להביא 60 כלים. בסך הכל 1830 מסרון. ואז גם זה יתחלק לפי הכלים. 60 לוג בסך הכל אני צריך להביא. יש לי 1830,
עשרונים, שאתה מחלק את ה-1830 עשרונים ל-60 כלים, כל כלי, אתה מביא, מביא לוג אחד, סך כל 60 לוג עם 1830 עשרונים. רב אשי אמר, בקטן והביא גדול כמפנקי. אומרת הגמרא, מדובר בבן אדם שנדר נדר להביא מנחה קטנה. מה זה מנחה קטנה? עשרון, שתי עשרונים, שלושה עשרונים. בסופו של דבר הוא הביא 15. אומרת הגמרא, רבנן סברי, קטן והביא גדול, יצא. למה? כי בתוך הגדול, קלו לקטן. בכלל 200 מנה, אז יצאים דרך אומר, לכן נראו לי 60. גם אני חייב 20, כלול בכלל ה-60. רבי סבר לא יצא. רבי אומר, אמרת משהו? מה שאמרת בדיוק איזה אתה מבין. אין אצלי מושג, זה כלול בפנים. אם הבאתי לך 60, אז כלול בתוכו 20, וכלול בתוכו 30. לא. אמרת 20, תביא 20. אל תביא, אפילו לא פירור אחד יותר מזה. תתמקד במה שאמרת. זה המחלוקת. לכן אומר רבי, אתה צריך להביא 60 כלים. למה 60 כלים? כדי לדעת בוודאות שיש כלי אחד מתוך ה-60 כלים שיש שם מדויק את מה שאמרת. ולא מעבר לזה. אבל רבי החכם אומרים, תביא כלי גדול. שואלת הגמרא, והפליגו בחד הזינה. שואלת הגמרא חכמים ורבי כבר נחלקו מדבר הזה פעם אחת. דדנן, משנה לכמה, כתוב משנה, בן אדם שנדר להביא לבית המקדש קורבן, הוא אמר שהוא יביא שור קטן, כבש קטן, ובסופו של דבר הביא גדול. אומרת הגמרא, יצא? רבי אומר, לא יצא. אותו מחלוקת. האם אפשר להגיד בכלל 200 מנה, או שלא, מה שאמרתי זה מה שאני צריך להביא. אז למה פה עוד הפעם צריכים רבי וחכם לחלוק? אותה מחלוקת בכאורה. כמו לגבי הבהמה, אותו דבר גם פה. משהו אחר. בכלי זה משהו אחר, אתה יכול לחלק. יפה. אתה יכול לחלק אותה עולה. דעית מרבה, אומרת, מה אם היה כתוב את המחלוקת שלהם רק לגבי מנחות, הייתי אומר, באה כאמרי רבנן, בזה חכמים אומרים שאם הבאת אותם גדול, הבאת 60 יצאת ידי חובה, אבל הם שוב דידי וידי קומץ הוא. אומרת, אבל כיוון שבסך הכל, כמה קריבים לגבי המזבח, רק קומץ, אז בסדר. אז הקרבתי כמיצה לגבי, אבל אתם דקנפי שאמורים. אומרת הגמרא, כשאתה מביא שור גדול, האמורים שלו, החלקים הפנימיים הרבה יותר גדולים מהשור שור קטן. אז הם עמודו לרבי. אומרת הגמרא, אולי מזה הם ידעו לרבי שזה לא, הוא לא יוצא ידי חובה, הוא משנה מהנדר שהוא אמר. ואי התמר בעי, נהיה כתובה את הדוגמה של אדם שמביא קורבן בהמה, שם נחלקו רבי וחכמים. היה מקום אומר, בעי כאמר רבי, רק שם אומר רבי שבבית הגדול יצאת לידי חובה. למה תשינה את הלמה שנדע אותה? אומרת המעבר בעה, אבל לגבי מנחות, הם עמוד אליהו לרבנן, אולי הוא יודע לחכמים שסוף כל סוף, הוא שם פה אני שם רק קמיצה לגבי המזבח, לא מעבר לזה, גם אני מביא הרי 1830 עשרונים, על גבי המזבח לא קרב יותר מאשר קמיצה. זה מאוד, אז אומרת, מה, אולי הוא מודל לחכמים? כמה שמונה שגם בזה וגם בזה נחלקו רבי לחכמים. היום שמעתי פה, אומרים, וכמה זה מגדל על הגדול, למה זה לא מתחסים גם על הקטן. זה בעצם הרעיון של רבי, יש לך חלק פה. כן, אבל הבעיה של הקמיצה זה לא הכמות. זה אומר ההקדש, אם זה בדיוק זה מה שקיבלתי ההקדש, הנדר, במקום המקסים, או במקום המקסים. לא מעבר לזה. הוודאות, שזה פרסוי זה, שאני יודע שזה הנדר, בטוח, עכשיו זה לדבר, או יהיה על העצים. כדי למקד את הנדר שלי. נכון. עושה מה שאתה אומר, זה הרבה מלינה אומר, למה כתוב שם פריס, ואתם לא מסכים פעם, הוא אומר, זה בא להגיד לך שהתפילה שלך, זה לא כמו כבש. איפה היו שוחקים את הכבשים ומקריבים את הקורבן שלהם? בעזרה. ואם אומרים לך פרים, פרים זה איפה הם מקריבים אותם? איפה היו זורקים את הדם שלהם? מול קודש הקודשים. והם אומרים שהתפילה שלך היא עוצמתית כזו שמגיעה את קודש הקודשים. זה לא שזורקים את הדם שלהם במזבח החיצון. זה מגיע ממש פנימה. לכן מדגישים לך ומשמע פרים שפתנו שהפרים... עד כדי כך, זה מאוד. כן, הכי חשוב, כל תפילה שאתה נותן בכל יום, זה בעצם כמו יום כיפור. יום כיפור רק מפעם בשנה שנכנסים לקודש הקודשים. פה באים ואומרים לך, התפילה שלך היא כמו פער, שהפער כוחו להגיע עד קודש הקודשים. וזו העוצמה של הנשמה פה עם שפתנו.